במערת סלע עמוקה ליד ירושלים חשפו ארכיאולוגים חפצי אומנות מתקופת המרד היהודי נגד הרומאים, מתקופה של כלפני 2000 שנה. מעריכים כי המערה שימשה כמקלט חשוב למורדים היהודים במאמציהם האחרונים להילחם בפולשים הרומאים. במערת סלע עמוקה ליד ירושלים חשפו ארכיאולוגים חפצי אומנות מתקופת המרד היהודי נגד הרומאים, מתקופה של כלפני 2000 שנה. מעריכים כי המערה שימשה כמקלט חשוב למורדים היהודים במאמציהם האחרונים להילחם בפולשים הרומאים. במערת סלע עמוקה ליד ירושלים חשפו ארכיאולוגים חפצי אומנות מתקופת המרד היהודי נגד הרומאים, מתקופה של כלפני 2000 שנה. מעריכים כי המערה שימשה כמקלט חשוב למורדים היהודים במאמציהם האחרונים להילחם בפולשים הרומאים. במערת סלע עמוקה ליד ירושלים חשפו ארכיאולוגים חפצי אומנות מתקופת המרד היהודי נגד הרומאים, מתקופה של כלפני 2000 שנה. מעריכים כי המערה שימשה כמקלט חשוב למורדים היהודים במאמציהם האחרונים להילחם בפולשים הרומאים. כשערכו חיפוש במערה, חוקרים מהאוניברסיטה העברית ואוניברסיטת בר אילן גילו עדות לכך שההתקוממות נגד הרומאים תוכננה מראש על ידי המנהיג היהודי האגדי בר כוכבא. He organized the Jewish people for revolt with building underground fortification, preparing weapons, preparing everything for the revolt itself, because he really thought that he could win this war against the Roman Empire. But at last he didn't, of course. מלבד כדי שתייה רבים, נרות ונשק, התגלו במערה גם 120 מטבעות עתיקים. חלק הודפסו מחדש על ידי המורדים, ועליהן סמלים יהודיים כמו נבלים וגפנים. מספר מטבעות מראות את חזית המקדש היהודי שנחרב על ידי הרומאים. היהודים התכוננו היטב, והרומאים נאלצו לגייס לגיונות מאירופה כדי להביס את המורדים. חלק מהלגיונות נמחו לחלוטין. סוף מר יותר חיכה ליהודים. They were either killed or taken as slaves to Rome. So this actually put an end to practically much of the Jewish settlement within the land of Israel. חפצי האומנות הם עדות אילמת של תקווה ותבוסה בעידן טרגי שהסתיים ב2000 שנות גלות לעם היהודי. NTD, ישראל. Paz e alegria aqui reinará. Dos meus lábios trago meu clamor. Ai, alvo canto esta canção, a libertação no teu louvor. Hoje livre sou pra te louvar. יחד נוביל מנהיגות חזקה מול האסלאם הג'יהאדיסטי והטרור של איראן, חיזבאללה וחמאס. יחד אנחנו יכולים להחזיר את העוצמה ואת הביטחון לישראל. אני מאמין בדרך הליכוד, אני מאמין במנהיגותו של בנימין נתניהו, אני מאמין בביטחון ישראל. לפנינו אתגרים רבים בתחום הביטחון והכלכלה. אני מאמין שהממשלה בראשות בנימין נתניהו תתמודד היטב עם הקשיים ותשיב לישראל שגשוג וביטחון. לעת הזאת אנחנו צריכים מנהיגות כלכלית מנוסה, רצינית ואחראית. אנחנו צריכים את נתניהו ואת הנבחרת הרצינית שאיתו כדי לשמור על כלכלת ישראל. אתם יכולים לסמוך עלינו. אני מאמין במנהיגותו של בנימין נתניהו. אני מאמין שהממשלה בראשות בנימין נתניהו
אנחנו צריכים את נתניהו ואת הנבחרת הרצינית שאיתו. של בנימין נתניהו. בראשות בנימין נתניהו. אנחנו צריכים את נתניהו ואת הנבחרת הרצינית שאיתו. של בנימין נתניהו. בראשות בנימין נתניהו. אנחנו צריכים את נתניהו ואת הנבחרת הרצינית שאיתו. של בנימין נתניהו. בראשות בנימין נתניהו. אנחנו צריכים את נתניהו ואת הנבחרת הרצינית שאיתו. של בנימין נתניהו. בראשות בנימין נתניהו. אנחנו צריכים את נתניהו ואת הנבחרת הרצינית שאיתו. של בנימין נתניהו. בראשות בנימין נתניהו. אנחנו צריכים את נתניהו ואת הנבחרת הרצינית שאיתו. של בנימין נתניהו. בראשות בנימין נתניהו. אנחנו צריכים את נתניהו ואת הנבחרת הרצינית שאיתו. של בנימין נתניהו. בראשות בנימין נתניהו. אנחנו צריכים את נתניהו ואת הנבחרת הרצינית שאיתו. של בנימין נתניהו. בראשות בנימין נתניהו. אנחנו צריכים את נתניהו ואת הנבחרת הרצינית שאיתו. של בנימין נתניהו. בראשות בנימין נתניהו. אנחנו צריכים את נתניהו ואת הנבחרת הרצינית שאיתו. Pelo teu poder e teu amor, em tua presença te adorar. Adoração pertence a ti, soberano e alvo. Ao teu nome e ao O nome do nosso Criador é Yahweh. O nome do Messias é Yahushua.